ברוכים הבאים, קהל קדוש, לכל המאזינים, לכל השומעים, גם באינטרנט. ובעזרת השם, שיצא מהיונותינו החוצה, הכל למען עם ישראל, שיזכה בעזרת השם לישועה למה שהוא צריך. אנחנו רוצים היום לדבר, לזכות לבנים. הרבה אנשים מסכנים אין להם בנים, ולפעמים זה דברים רוחניים, לפעמים זה דברים גשמיים. שבאים אליי, מה אני עושה? אני מסתכל בכף היד או ברשתית העין, קוראים לזה הידרולוגיה, אני גם למדתי הידרולוגיה לצורך העניין. למה? כי יש גם כן בפרשת, בזוהר, פרשת ואתה תחזה, מביא על העיניים גם כן, אבל גם על היד, כף היד. צריך לחפש מאיפה מקור הבעיה. אבל אחרי שמצאנו את מקור הבעיה, אנחנו בינתיים נדבר על הסגולות, איזה סגולה טובה בשביל להביא ילד לעולם. יש לנו ספר, אומנם שיעור קומה של הרב, הרב כדורי, שהיה מתפלל בזה והיה לומד בזה, וכבר באינטרנט פה דיברנו כבר על הספר הזה, שיעור קומה, שהרב כדורי היה מתפלל בספר הזה, ובזה היה מרפא אנשים בצורה רוחנית, שהרוחני נתקן, הגשמי נתקן. אז זה לפי האיברים של הבן אדם. בספר יש כל האיברים של הבן אדם. אנחנו רק לקחנו להדפיס את זה מהרב כדורי, והרב כדורי כתב להסכמה ונתן לי להדפיס את זה. זה ספר לפני 300 שנה, וזה מתקן רוחני, ואדם קורא את זה ובעזרת השם זוכה לבנים. אבל אם זה בעיה רפואית, צריך גם כן לדעת גם כן איזה צמחים או איזה דברים שהם טובים לפריון. הצמח הרוזמרין, לפי הרמב"ן, אנחנו שבע דורות מרפאים, הסבא שלי נחמיה, שדיברנו פעם עליו, הוא מצד האימא, הוא שבע דורות עוד מהרמב"ן, שהם מטפלים ברפואות של הרמב"ן, וממנו למדתי, והספר הזה, מרפא הבושם, אני ערכתי אותו בזמנו, ומכרתי את הזכות לרב שאולי מאשדוד הידוע. שם כתבתי בספר מרפא הבושם, אפשר למצוא שם בספר מרפא הבושם בנים, לחפש בסוף הספר, ויש שם מה לקחת לרפואת הבנים, כאילו איך אדם יכול לזכות לבנים, יראה בספר איזה צמחים. אבל בעיקר, שבעיקרים, כתבתי בספר מרפא הבושם שצמח רוזמרין זה מטאטא גן עדן. מה זאת אומרת? 72 תרופות יש בצמח הזה. 72. אז זה גם סגולה למי שאין לו עקרות או אין לו בנים. פשוט כותף, מבקש מהצמח רשות, לא לחטוף. צמח זה כמו גם בן אדם, לא לעקור אותו מהשורש, לבקש רשות מהצמח, אני חותך ממך חלק, אני מבקש ממך רשות, אני חותך אותך קטנה או כמה שאתם רוצים, יש לו הרבה ענפים, מיובש או לא מיובש, או טרי או לא טרי, אפשר להרתיח, אפשר לא להרתיח, אפשר לייבש אותו תוך שבוע, אפשר לא לייבש אותו, איך שאתם רוצים, אפשר לשים עליו כפית דבש, או אם אין אדם דבש, סוכר, קצת שיהיה מתוק,
ולשתות בבוקר כוס ובערב כוס עם אותם העלים. לא צריך לזרוק את העלים. יש להם עוד כוח באותו יום. אפשר לשתות גם 3 כוסות כאלה, 4 כוסות, כמה שהוא רוצה. גם האיש זה טוב וגם לאישה זה טוב. גם אם אין ביוץ זה גם כן טוב. גם אם יש לגבר בעיה גם זה טוב. כל הבעיות הגבריות והנשיות. אז זה סגולה מהרמב״ם אמנם, סגולה מהרב כדורי אמרת לכם את הספר שיעור קומה, סגולה מהרב שרבי לעשות פדיון נפש, שזה שם פודים את הנפש של הבן אדם, לפעמים יש עיכובים, למה אני שולח לרב יאיר, יש עיכובים של עין הרע, ואז אני צריך לשלוח בן אדם, לפעמים הפדיון עוזר, ולפעמים צריך עוד פעולות נלוויות כמו עופרת, כמו אסס שהרב כדור היה עושה, או שהיה נותן איזה פתקים לבלוע, פישון גחון חדק עם פרט, שזה סגולה לכתוב על פיתה, פישון גחון חדק עם פרט, ולאכול את הלחם הזה, או לכתוב על נייר קטן, דק, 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 נייר דק, פישון, גיחון, חידק אל פרט, זה 4 נערות, ו7 ימים בולעים את הנייר הקטן לכתוב ולבלוע את זה, לשתות את זה, לאכול את זה. לא קורה כלום. אפשר לבלוע את זה, זה הרב כדור היה נותן את זה, ואדם יכול בזה לזכות לבן זכר, או לבד, מה שכתוב לו משמיים. ברוך. אדוני לעולם, אמן ואמן.